VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. סגיבו בחור צנוע, שלא תחשבו שתשמעו פה עכשיו. כשאני מדבר על עצמי, אני צנוע. כשמדבר על המוזיקה, אני הכי שחצן בעולם. אה, באמת? ככה זה? ליצירה שלי, אני, אתה יודע, עומד מאחוריה בגאון. אז בוא נדבר על עצמך קצת, מה אתה אומר? עזוב, שחרר. למה? אני אוהב לדבר על עצמך. זה תמיד מעניין אנשים, אתה יודע. זאת הבעיה, שבזמן האחרון כבר התוכן לא מעניין, אלא כל ה, אתה יודע. נכון, נכון. כל המציצנות סביב מה שהבן אדם, מתי הוא עשה את הצרכים שלו, ומתי הוא אכל סושי. ואתה אנטיתזה אגב לדברים האלו, אני אף פעם לא חושב שראיתי איזה פפרצי שלך, או איזה משהו מהסטייל הזה, אתה מאוד מאוד שומר על הפרטיות ועל החיים שלך, כמשהו שהוא נפרד מהמוזיקה ומהקריירה. אתה לא מאלה שמסמסים לצלמים, בואו אליי, אני נמצא בים, נכון? זה לא קורה אצלך. אני לא, אני מקווה שגם שירי לא כזאת. שירי היחצנית של סגיב שיושבת איתנו כאן. ובכל זאת, אתה יודע, אי אפשר להתעלם מזה שהרבה דברים טובים קרו לך בתקופה האחרונה. קודם כל התחתנת שוב, ויש לך עכשיו ילדה, ברוך השם. ולא יודע, משהו טוב שמאיר לך את החיים ואת הפרצוף קורה איתך. כן, זה מדהים. אתה יודע, דרך אגב, אני בדיוק עכשיו משחזר תקופה שעברתי לפני 11 שנים, שהייתי גם סטודנט ברימון וכזה עובד מאוד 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 קשה בלפרנס את עצמי, במשותף משרדי, וזה לפני 11 שנה כשנולדה לי קשת. כן. היום, זה מזכיר לי את התמורה, אתה יודע, שכשבא ילד, הוא מביא איתו כל כך הרבה אור וברכה. מביא איתו המון ברכה בעשייה, אתה יודע, של מה שאתה מכוון לה, אתה יודע, כל מה שאתה מכוון אליו פתאום קורה. ואני מרגיש את זה גם עכשיו עם גפן. נכון. שזה אגב אנטיתזה למה שחושבים אנשים, כי בדרך כלל אנשים חושבים, אוקיי, בן אדם מתפרסם, אז הנה זה הזמן שלו להתעולל, וזה אתה בחרת דווקא בתקופה הזו, בנקודת זמן הזו בקריירה שלך, שזה השיא לדעתי, מאז שהתחלת את הקריירה, דווקא בתקופה הזו החלטת להתביית, להביא עוד ילדה, להיכנס לשגרת חיים. אני לא מקבל החלטות, כנראה שמלמעלה מחליטים בשבילי, אתה יודע. באמת, זה ממש לא, שום דבר לא בא לי מתוך החלטה כזאת, אתה יודע, מחושבת. הכל קורה, ואני, אתה יודע, אני פשוט מאוד מאוד פסיבי בקטע הזה, נותן לדברים לקרות. מעצמם כזה, הבנתי. ועכשיו אתה רוצה לבצע משהו, עכשיו אני קריאה ככה נרגשת למאזינים שלי. חברים, תקשיבו טוב לשיר הבא שהוא מבצע, סגיב. שיר מאלבום שעוד לא זכה אז לחשיפה גדולה כמו שאתה זוכה לה היום. את מהלך אנחנו נעשה, נכון? כן. נעשה את מהלך. זה באלבום הראשון או השני? אני כבר לא זוכר. אלבום הראשון. הראשון. מהלך. הראשון. אחד השירים שאם עדיין לא שמעתם אותו, אני מה זה ממליץ בחום לשים אוזן עכשיו, באמת. זה שיר מהמופע, אתה יודע, זה שיר שאנחנו לא יכולים לוותר עליו באופן. לגמרי, לגמרי, ודרך אגב, הקהל הדוק שלך מכיר את השיר הזה בעל פה מילה במילה. נכון. לגמרי ככה, אז עכשיו אני רוצה שגם כל ה-200,000 מאזינים שומעים אותנו עכשיו, הכירו את השיר הזה מילה במילה. מלאך, סגיב כהן, הנה זה בא בלייב, קבלו. מלאך, מלאך, כי חרש התעלמת ממני, מה לי, עבדה לי אהבה תמה, אוהב אותך יותר, ואת רק משתנה. מלאך, מלאך, כי עננים כיסו עיניים, מים הציפו את נחלתי, ואת מנוחתי הפר את עמתי. בואי, בואי יפתי, ושיבי לי אהבתי. בואי שוב ילחקי, אל תגידי ששכחת, לא רק אל תגידי שעבר. מלאך כל כך, חזקו ממני שתיקותייך, מה לי חזקה ממך תשוקתי, כמו רוח מליבך סוערת בתוכי.
שכחת, לא רק אל תגידי שעבר. לא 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 לא. יאללה, דקה וחצי לסיום, חברים. בית פזמון משיר שהם בחרו לנו. יש פה רוב עצום לבדך אלייך, סגיב. אנשים נעצרו ורצו דקה לשמוע, המונים נאספו ורצו גם להקשיב, השמיים ביקשו ונתנו את הכוח לכל מי שמרגיש וליבו גם רוצה להשיב. האורות צעקו והמנגינה נוסעת, העדים שאגו נשמעו בכל העיר, וכבר אין לי ספק שעכשיו את יודעת שאני מחבר רק אלייך את השיר. יאללה, כולם ביחד. כל היקום שעומד לצידי בדרך אליי, חלומות שחלמתי להם נוגעים בי עכשיו, רוצה כבר לקום לפקוח עיניי לראות את פניי. סגיב כהן! או משיקו, משיקו, משיקו.